רצינו לבדוק עד כמה אנשים בישראל אוהבים את הקפה הנמס שלהם. הקמנו בסופרמקט מערך שלם של מצלמות נסתרות, והצענו לעוברים משווים קפה איטלקי משובח ודמיוני בשם דולצ'ה. ניסינו לשכנע אותם בכל הכוח לוותר על הקפה הנמס שלהם, וזה מה שקרה. הנה, אשתך לא קראת קפה נמס אלית. את אוהבת קפה נמס אלית? תמיד, זה כן. זה מה שאני אוהבת. ניסיתי 100 טעמים, זה אני אוהבת. אני משכנע אותך לעבור לקפה דולצ'ה, הקפה הכי טוב בעולם. אני נותן לך את זה בחינם. את מחליפה את זה בזה? לא. ואם אני אציע לך קפה נמס אחר, דולצ'ה, מאיטליה. מאיטליה, מהאלפים. אבל אם אני אומר לך שאת לוקחת את הקפה הזה, במקום זה, באותו מחיר, לא תנסי אותו? לא. אתה רוצה שיהיה לך טלטלים כמו שלי? לא. אל תוותר. לא. אל תוותר. מה אתה רוצה ממני עכשיו? אני אומר, קח את זה במקום זה. תחזור. לא? רגע, קח את זה. אבל את רק את זה? אני מחוברת. זה מגיע ישר מאיטליה. אני אוהב. במחיר של זה, אני נותן לך שתי קופסאות. לא חשוב לי כסף. אז שלוש. בוא, קח, אתה יודע מה? בוא. אז 20. אם אני משכנע אותך, אני משלם לך על העגלה גם. איך אני איתך? משכנע אותי. מי אבואן? דולצ'ה, תעשה ככה. תגיד לי מה יותר טעים. יש לי שאלה אלייך. אני רואה שאת לוקחת קפה נמס של אלית. חכי רגע. רגע, אני רוצה להציע לך משהו. וואו, איזה טעים. אפשר לשתות את זה גם בלי סוכר. או, בייבי. רגע. ספור עד שלוש. בבקשה. לא, אבל שם היבואן. זה מגיע ישר מאיטליה. רגע, ואם אני מציע לך את זה, באותו מחיר, לא לוקח? את כל הסוגים של הנס קפה, אין לזה תחליף. קח בחינם. בחינם לא לוקח. קח אותו בחינם. קח אותו. אני נותן לך. הנה, בואנה. קח אותו. קח את זה. יותר מ-45% מהישראלים בוחרים לשתות קפה נמס אלית, וכנראה שאף אחד מהם לא היה מחליף אותו באף קפה אחר בעולם. לוקח עוד סיבוב?